לפני שנים רבות התוודעתי אל שיטת פאולה, התעמלות השרירים הטבעתיים. תרגלתי ולמדתי את השיטה מפאולה גרבורג, שהייתה כבר אז אישה זקנה, אבל מלאת תשוקה ללמד ולהעביר את הידע שיש לה על היכולת של הגוף לרפא את עצמו מתוך חופש, אותנטיות וספונטניות, יחד עם שיטה מובנית, פשוטה וברורה. הייתי מתרגל שעות על שעות את התרגילים, והתרגיל או התהליך המיוחד ביותר היה בעיניי ידיים על העיניים. בתרגיל הזה פשוט מניחים את שתי כפות ידיים על העיניים בשכיבה, אפשר גם בעמידה, ומאפשרים לגוף חופש לרפא את עצמו, להשתחרר, להתחדש. אני זוכר את החדר הקטן שהיה לי בקיבוץ, חדר הטיפולים, שם היה לי מזרון גדול, הייתי שוכב, שם ידיים על העיניים ונותן חופש לגוף. ואז, יום אחד, כששמתי את הידיים על העיניים, ראיתי בבירור על מסך מול העיניים העצומות והמחופות בידיים את המשפט יותר ויותר לעשות פחות ופחות. זה היה מסך שחור ועליו באותיות לבנות או זהובות כאלה את המשפט המורכב והמדהים הזה. יותר ויותר לעשות פחות ופחות. נתתי למשפט להדהד בתוכי, ואז הוא נעלם, והגוף שלי המשיך להתנועע, לרקוד, להתרפא ולהתחדש. היו בהם אנשים, הייתי מלמד אותם, משתדל לעשות את זה בצורה ממוקדת ולשחרר אותם לדרכם, כי ידעתי שכל מה שצריך ללמד זה יותר ויותר לעשות פחות ופחות. מאז המשפט הזה מהדהד בתוכי וחוזר, והוא כמו איזה מין שביל לא ברור במהלך החיים שלי. כעת אני יודע יותר שהיותר ויותר לעשות פחות ופחות, קודם כל זה שונה מכל מה שלימדו אותנו ומלמדים אותנו בחיים, שצריך לעבוד קשה וללמוד קשה ולאסוף ידע ולשבת הרבה שעות כדי להתקדם. התבניות התרבותיות והמחשבתיות הם תעשה, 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 תעשה. והמשפט הזה הוא בעצם איזשהו מסר מאוד פשוט ומאוד ברור שמזכיר לי, ומי שרוצה אני גם מזכיר לו, שכל מה שיש זה להתמסר אל הבימוי האלוהי מתוך שחרור הולך וגדל של האישיות הנפרדת, ומתוך המקום הזה מתפתחים אל האינסוף, אל האלוהות, אל הגשמת הנשמה. אז אני מזמין אותי ואת כל מי ששומע ורוצה להתקדם ולהתפתח בדרך, לקחת את המשפט ולהטמיע אותו בתוך החיים, בתוך אורח החיים, בתוך התודעה הערה, יותר ויותר לעשות פחות ופחות.